כולם מדברים על צורך בגיוס חרדים. אבל רגע, מה עם 2 מיליון האזרחים הערבים שגרים במדינה הזאת? השבעה לאוקטובר הוכיח לכולנו שהאויב מצפון או מדרום לא מבחין בין יהודי לערבים. מבחינתם, כולנו ישראלים. אין ערבי ישראלי שבאמת רוצה שהמדינה הזו תושמד. זה מפעל שהקמנו אותו ביחד. אנחנו ביחד, ערבים ויהודים כאחד. טוב לנו כאן, עם כל ההסתגרות. אז למה שהערבים הצעירים לא ייכנסו מתחת לאלונקה ושיתרמו לקהילה שלנו, במוסדות החינוך, בתגבור המשטרה, ביישובים שלנו, בבתי החולים? זה שער הכניסה לישראל על מלא מלא. וזאת ההזדמנות שלנו, ערבי ישראל, להיות באמת חלק אינטגרלי מהמדינה שלנו, ממעגל מקבלי ההחלטות. ברגע שנרתם, הפערים יצומצמו ונוכל גם לדרוש יותר למען שיקום החברה הערבית. שוויון זו חובה של המדינה, ולא רק הזכות של האזרח. בואו נהפוך את זה לכלל. זאת האמת, והיא תנצח.